אני מביאה בשורה למלכה. טליסי. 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 אני שונאת שנוגעים בי. הברווזים. הם נעלמו. מי לקח אותם? חיפשנו בכל מקום. אף אחד לא ראה כלום. אולי הם ברחו? הברווזים של טליסי לא בורחים. שלושת הברווזים נמצאים כאן, כבקשתך. אנשיי הטובים ביותר שומרים עליהם. רגע. תסתכל על החולצה שלך. לא איבדת משהו? איפה הדגל? אף אחד לא ראה כלום? זה לא יכול להיות שאין שום רמז. מצאנו את זה, איפה שהיו הברווזים. אוקיי. תמזגו לי יין לבן בבקשה. הברווזים ברוטשילד. תכינו את כולם. איפה הדגל? מיכל, תקראי למיצי. מיצי, מה אתה עושה? אנחנו במצב חירום ואתה משחק? את מבינה? זה אמיר. כולם מתכוננים, הוא משחק. אני לא משחק, אני מתכנן. אם נציב את רוב הכוחות שלנו בכניסה האחורית, הם בחיים לא יפרצו את החומות של הרוטשילד. לטליסי יש 40,000 חיילים מיומנים. זה לא משנה איפה נשים את האנשים שלנו. יהיה בסדר. ניימן תמיד אופטימי. קמפרי וכריך רוסטביף עם קוטלי חזיר ואמנטל ושתי ביצים אלומות. מהר! כוחות של משפחת גולדמן נצפו בדרך לכאן. שונא אנשים איטיים! איפה הם? הם קרובים. כל הצבאות מוכנים. מחכים רק לאות שלך, טליסי. אנחנו לא נתקוף. אנחנו נגרום להם לבוא אלינו.
חורף. משפחת גולדמן מתכבדת להזמין אתכם לארוחת ערב. למה היית צריך להשאיר שם את הדגל? אתה והיוהרה שלך. נתארגן ללכת עם השקיעה. ברוכים הבאים. לכבוד מה קיבלנו הזמנה חגיגית שכזאת? את יודעת בדיוק למה הוזמנתם. אני מבינה שוויתרנו על שלב הגינונים. תחזירו לנו את הברווזים שלנו. עכשיו. ועם מי יש לנו את הכבוד? אני טליסי, לילוש, לילושקה, טלילושקה, בבושקה, היורשת החוקית של דניס ואנה מבית גולדמן. הם הברווזים הבלתי מעוררת ומכינת תא הבזיליקום. אין לך עוד איזה שם אולי? רוזי. את מתכוונת שאת רוצה לגנוב את הברווזים שלנו. אמיר, אני מבקשת שלא תתחיל לקלל את הגנבים עכשיו. לא התכוונתי לקלל אותם. רציתי לתת להם ברכה. רציתי שהם ייהנו עם הברווזים האלה. שהם כל כך ייהנו עם הברווזים האלה. והילדים שלהם כל כך ייהנו עם הברווזים האלה, שהם ילכו בכביש. אני מוכנה לקחת אותו במקום. את מיצי? מה יש לך לעשות איתו? Mais ce n'est pas possible. איחוד שכזה לא ייתכן. זה hors de question. Oh non. Mais c'est Alicie qui a choisi. Non. בספרים העתיקים ביותר לא נשמע על איחוד בתים כזה. הספר הראשון והאחרון שקראתי היה ג'ינג'י. ובכלל, אם הספרים העתיקים האלה היו כל כך טובים, כבר היו עושים עליהם סדרה. ואת הברווזים? את הברווזים תשאירו אצלכם. מה ל3 ברווזים אל מול האלפים שאנחנו עומדים לאסוף ביחד? קוואק אריס. קוואק קוואק. Thank you.